שלום, אנחנו בפה ליועץ, בערכיו הנמנים על פי א' ב' למוסר האדם, דרכי עבודת השם שבו. אחד הדברים המיוחדים זה העשייה. נלמד היום את הערך בטלה. בטלה זה מה שנקרא חוסר עשייה. זה לתת לזמן לזרום כשאני בעצם לא מנצל אותו לשום דבר. אין הכוונה בטלה כשאדם יושב וחושב על דרכי עבודת השם שלו, או חושב מה לעשות מחר, איך לטפל בגינה מחר. זה לא בטלה. אנחנו מדברים על מישהו שהוא בחוסר עשייה וחוסר מחשבה מוחלט. תן לזמן לעבור. קוראים לזה בעברית של היום, שרוף את היום. אחד שהוא שורף. כל הזמן הוא שורף, בטלה. אומר לנו הפלא יועץ, בטלה היא רעה חולה. ויושב בטל בשם ליצן יקרא, שהוא מתלוצץ על גודל שכר התורה, ודומה למי שאומרים לו, תמנה זהובים מאוצר המלך, וכל מה שתמנה יהיה שלך. כך, תתחיל לספור כסף. מה שאתה תספור, לאיזה מספרים שתגיע בספירה, זה שלך. והוא מתלוצץ על הזהובים, הוא מתרצה יותר להיות יושב ובטל, בסדר, עזבו אותי, מה אני צריך? מה הסיפור פה? מה זה מה אתה צריך? אדם צריך, איך אמרנו פעם, ההבדל בין הרצוי למצוי, רש זה 200, מם זה 40, ההפרש בין רש למם 160, 160 זה כסף, ההבדל בין רצוי למצוי זה כסף, זה לא הכל, אבל זה חלק חשוב, אדם שיכול לפרנס את עצמו, יכול לדאוג לעצמו, למשפחתו ולסביבתו, יכול לעבוד עבודת השם שלמה, בעזרת השם, שלכולם תהיה פרנסה. והיותר שכר גדול שיש בתורה, שעושה נחת רוח ליוצרו, אתה יכול לעשות נחת רוח ליוצרך. אתה לא מבין איזה ברכה אתה מביא לעולם ולעצמך, אגואיזם אם אתה רוצה. והוא יושב בתל, לא עושה כלום. ומי שאינו חושש לעשות נחת רוח ליוצרו, הכוונה היא מי שלא אכפת לו מלעשות נחת רוח ליוצרו, הרי זה בכלל כל שלא חס על כבוד כונו, שאמרו חז"ל במסכת חגיגה, שראוי לו שלא בא לעולם. אוי להם לבריות מעלבונה של תורה, ואוי ואבוי, ולבבות יחוו מאורות ברא, איך נעשה כיתר עוון ביטול תורה. ולא די לנו שהגלות והעניות לא הניחו מידה טובה לישראל. ברוך השם, אנחנו כבר בארץ ישראל. ורוב הימים והלילות אנו טרודים בעסקנו להביא טרף לביתנו ובשאר צורכי גופנו. מלחמת ההישרדות, מלחמת הקיום. ברוך השם, אנחנו נמצאים במקום אחר. יש זמן לכל אחד ללמוד. יש זמן לכל אחד לעבוד עבודת השם, לעשות דברים שהם מעבר לרדיפה היומיומית אחר עוד משהו קטן, אישי, פרטני. וכאילו האדם לעמל יולד להיות עמל כל צורכי גופו, והראוי לנו שכאשר נמצא עת פנוי ללמוד או לשמוע בלימודים, נחזיק בה בשתי ידיים לעשות בנחת רוח ליוצרנו. לנצל 60 דקות בשעה, 60 שניות בדקה. אם אני כבר יש לי איזה זמן קצר לעבודת השם, ללימוד. כי זה חלקנו מכל עמלנו. ואנחנו החטאים בנפשותנו, אפילו בשבתות ובמועדים, בוחרים לשבת בשווקים, ברחובות, עוסקים בטיול או בשיחה בטלה, לא שזה אסור, אבל זה לא המרכז. ובלילות החורף הארוכים עושים שמחת מרעות, ושחוק וקלות ראש, ולא לעסוק בתורה, או ללכת שתמיד חכם לשמוע בלימודים. אוי לנו מיום הדין ומיום התוכחה. אחים ורעים, חזקו ונתחזק. נחוס על כבוד קוננו ועל נפשנו. ולא נאבד עצמנו לדעת. לכו ונשובה אל השם, ולא נאבד מן הזמן יקר הערך אפילו רגע. כי נאמין באמונה השלמה, כי על הכל יביא במשפט. אפילו על זמן מועט, כדי בלי עתוק. כמו שאמרו על הפסוק באיוב, לא תרפני עד בלעי רוקי. ועל ישענו יצרנו במשעות שווא ומדוחים, והשם אלוקים יעזור לנו. כי הבסיס שלנו זה לעשות נחת רוח ליוצרנו. האם אבא שלי, אבא שבשמיים, אבא הגדול, שמח בי? האם טוב לו ומבסוט מהבן שלו? הבן שלו צריך לעשות הכל, כי זה בן. תפקידו לקדם את כל חיי העולם, מהגשמי עד הרוחני, מהרוחני עד הגשמי. אבל שהכל יהיה באיזון. זה, והשם אלוקנו יעזור לנו על דבר כבוד שמו, כדי שבסופו של דבר
נעשה נחת רוח ליוצרנו. כל טוב, שלום.